אנחנו נמצאים לא רחוק מתחנת נגויה, היא בדיוק שם איפה שהבניינים הגבוהים, ואנחנו הולכים למסעדה הזאת. וכמובן אני אשים קישורים בתיבת המידע איך אפשר להגיע לשם. והנה רון, תגיד שלום. יש תפריט גם באנגלית וביפנית, ופה אנחנו נכנסים. Welcome to the Town Barbecue. הזמנתי בלאדי מרי בלי אלכוהול שבא המבורגר בתור קישוט, אז המנהל סיפר לנו שהם רצו לשים משהו מיוחד ושונה והם שמו את ההמבורגר הזה, ואני חשבתי שזה פשוט מדהים. אז בוא ניתם את ההמבורגר. אז הוא בא בתוך הכוס ויש לו שיפוד, ועכשיו אני תואמת אותו והוא נורא נורא טעים. הבשר הוא בשר איכותי, בשר של וגיו שהוא נהדר. עכשיו אני תואמת את המשקה, שהוא בא קר עם קרח והוא נורא טעים, אין לו טעם וטקסטורה של רסק עגבניות, הוא פשוט מיץ דליל וטעים, ובא עם קצת פלפל שזה הוסיף לו המון, ופשוט משקה נהדר לפני לאכול את ההמבורגר. והנה ההמבורגר שלי הקטן, ועוד קצת שלוק מהמיץ הטעים הזה, והוא פשוט מושלם וטעים. יושבים במסעדה בסגנון אמריקאית, והבעל המקום גם אמריקאי. כל הבשר הוא יפני, אבל לא סתם בשר יפני, זה בשר וגיו, שזה בשר אחד מהכי איכותיים בכל העולם. הפרות עוברות תהליך קמפדני מטורף, עושים להם מסאז' ונותנים להם את האוכל הכי בריא שיש, אפילו לוקחים את הדם ואת האיכות למעבדה לבדוק את זה, עד כדי כך. והנה אני תואם את ההמבורגר שהוא בשר טחון וגיו, וסתכלו עליי, אין לי מילים. זה לא בגלל שאין ווליום, פשוט אין לי מילים, וזה לא בגלל שיש לי גם אוכל בפה שאני לא יכול לדבר. זה היה טעים בטירוף. איך אפשר לפרט על ההמבורגר? זה ההמבורגר הכי רך שאי פעם אכלתי. מלך של ההמבורגרים, הילו את הטעם של הבשר ל-100. פה יש לנו בריסקט. מישהו בתגובות יכול להגיד לי איך אומרים בריסקט בעברית, אבל סתכלו, אני אפילו לא צריך סכין לחתוך אותו. זה מתפרק בעשי עדינות עם המזלג, וזה גם בשר וגיו. וגיו בעיקרון לא יוצא מיפן. יש מסעדות שיש להם את זה, אבל הם לא הרבה. סתכלו עליי, אני לא יודע איך להגיב. אירה עכשיו תואמת מההמבורגר, ואני ארשה לפנים שלה להסביר מה היא חושבת על זה. כן. ועכשיו תיטה מהבריסקט בלי שום מאמץ, הוא עולה על המזלג בקלי קלות ונעלם. רון הזמין את ההמברגר שלו ואני הזמנתי אנגוס ריבאי סטייק. זה לא בשר וגיו, זה בשר אחר, אבל הוא היה מעולה לא פחות. הזמנתי אותו מידיום רייר. הנה, תראו אותו יפהפה וטעים. אני לוקחת עכשיו ביס ענק ממנו ופשוט אין, מתעלפת. תנו לי לייק על זה שאני לא עושה אתכם מול המצלמה. אנחנו ממש חייבים לחזור למסעדה הזאת, לא רק בשביל האוכל שאתם רואים פה, גם יש להם עוד מנות, אבל לא רק בשביל הוואגיו, יש להם גם אתגר המבורגר שקוראים לו יוקוזונה ברגר. זה שוקל 3 קילו, וזה לא בתפריט, חייב לבקש את זה, והם הכינו, לא משנה מתי, לקח 7 אנשים לסיים אותו. סיימנו לאכול, היה מעולה.
מי שמחפש אווירה של אמריקאי יותר, סיימנו לאכול, אנחנו מפוצצים, האוכל היה מעולה ופשוט היה טעים כל כך. אז האווירה מאוד אווירה אמריקאית והאוכל מאוד אמריקאי בסגנון כאילו ממש המבורגר וסטייקים, אבל האיכות של הבשר, הוואגיו הוא היפני, שזה שילוב מנצח בין שניהם. באמת ממליצה על המקום הזה כל כך, כי השילוב בין אוכל אמריקאי והבשר היפני של הוואגיו פשוט מושלם, ההמבורגר פשוט נמס בפה והיה נפלא. קוראים למקום מידטאון ברביקיו, אני אשים כמובן קישורים בטביעתי מידע, מי שרוצה ללכת למקום הזה, או במקרה נמצא בנגויה. אז תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, עד שכחו לעשות לייק, לשתף ולהירשם לערוץ הזה, כי עוד דברים כאלה שנגלה על נגויה או יפן.